ענף המזון בו פועלת שטראוס מאופיין בתחרות רבה על ידי יצרניות גדולות רבות כמו תנובה ואוסם וחברות יבוניות מזון נוספות שמייבאות מוצרים לארץ, וכמובן על ידי רגולציה שראינו שינוי שקרה בה בשנת 2015 עם כניסתו לתוקף של חוק המזון ורפורמת הקורנפלקס. גם בשוק הקפה בו שטראוס פועלת ישנה תחרות גדולה גם בארץ וגם בעולם, כאשר הענף מאופיין על ידי הרבה מיזוגים ורכישות של חברות, בין חברות גדולות ושל חברות גדולות שרוכשות חברות קטנות, דבר כאשר כמובן משפיע על התחרות בטריטוריות בהם שטראוס פועלת.